תודה דינה על ההזדמנות ועל הזכות הזאת להיות כאן איתכם. בכלל שאת יוצרת כאלה אירועים ובמה גם לאמנים וגם לאנשים שקשורים לעולם הנפש. ואנשים מכל מיני גילאים וסגנונות יכולים לשבת ולדבר פה על נושא משותף, שכולנו מתחברים אליו והוא פוגש אותנו במקום כזה או אחר. אני יעקב, אמן בן 35 מפתח תקווה, בוגר מנשר לאומנות, סיימתי שם ב-2018, ממחלקת צילום, למדתי שם צילום. אז אמנם אני ממחלקת צילום, אבל אני זוכר שאני עם השנים לומד צילום, אפילו עשיתי 5 שנים שם, הרחבתי את המערכת, והחלום שלי, הלכתי לפני 11 שנה בערך לאבחון תעסוקתי. הייתי בתקופה של מה אני עושה אחרי צבא, פה, שם, לאן אני לוקח את החיים שלי. ובאבחון התעסוקתי יצא שאני אוהב אנשים, אוהב אומנות, אז יצא את הפלוס הזה, ויצא תרפיה באומנות, שזה מתבקש. ואני באמת מרגיש שזה הייעוד שלי כנשמה בעולם, לטפל באומנות. אז בעצם אז החלום היה לעשות תואר שני בתרפיה באומנות, אז כבר התחלתי לעשות תואר ראשון. ואיכשהו החיים בתור אמן, הפרויקטים כבר גרמו לי פשוט להיות אמן וליצור, ואיפשהו התואר הזה שוכב. אבל כן, באמת חשוב לי לעשות את הפעולה הזאת ביקום, אם זה באומנות שאני יוצר בה, שבאמת תהיה משמעות לכל דבר. אם אני מצייר למשל, שכל משיכה של המכחול, הרגש יהיה נוכח בה. אין אצלי אגביות, אומנם אני כן מצייר אינטואיטיביות, אבל בתחושה, ברגש, אין זיוף. אני לא אבוא לקנבס בזיוף. מאוד שונה, נגיד, מהשיטה הסובייטית. מה אתה מתכוון שאתה ניגש לזה בזלזול? אוקיי, אז נגיד מורים קפדניים כאלה, אולי בגישה הסובייטית, יגידו, תצייר כל יום, תאמן את היד שלך, תאמן את הראייה שלך, גם אם אין לך כוח, תצייר. אני חושב שדווקא הכוח הזה, אפשר להשתמש גם בעייפות, גם בזה שאין לך כוח לגשת, גם אפשר להשתמש בו. אבל העיקר להיות במודעות ובאותנטיות לציור, וכל ציור אצלי הוא טעון ברגש, במשהו, יש פה איזה, אם זה רגש שמח ואם זה רגש עצוב. אז אני לומד צילום, אני סטודנט לצילום, ואני זוכר בתור סטודנט לוקחים אותנו למוזיאונים ותערוכות גם של ציור, ואני זוכר את עצמי תמיד פוזל לציור, תמיד מסבירים לנו על הצילום, ואני כן אוהב צילום והכל, אבל תמיד משהו בציור משך אותי, ויש משהו בציור מאוד, הרבה יותר החופש, יש מקום יותר לחופש מאשר לצילום. צילום הוא מאוד מתמטי, כן עדיין גם הנפש של האמן גם מתבטאת דרך הפריים והכל, אבל משהו באמת בתוצר אמיתי, פיזי ולא דיגיטלי, חומרי כזה, באמת לכל אחד יש את הקול הפנימי, ואני אפילו היום אני לא אעשה את אותה משיכה של מחר. וזהו, ועם השנים עצרתי גם תערוכות, גם עשיתי כל מיני אירועים שקשורים לאומנות, ופתאום הגעתי לעולם המסיבות. פתאום מפיק של איזו מסיבה הראה יצירות שלי באיזו תערוכה במטולה, והזמין אותי לצייר במסיבות, בלילה. יש לך ציורים כן, בתל אביב? גם בתל אביב הצגתי. אז זהו, אז בשנים האחרונות אני בעצם מצייר במסיבות, באירועים, כל מיני הפקות מביאות אותי כצייר לייב, שבעצם אני אצייר לאורך כל המסיבה. הייתי אמור להיות בנובה, גם הנובה הזמין אותי לצייר, אפילו באו לשלם לי טוב ככה. 3 ימים לפני הייתי כבר באזור הדרום, ציירתי במסיבה אחרת, 3 ימים ציור, שגם אני אדבר עליו. טוב, ניגש לזה כבר. אז בגדול זה העולם שלי. אני גם השבוע התפטרתי ממקום עבודה שסיימתי לעבוד במכון הכשרה לאנשים פגועי נפש. גם הייתי מדריך לילה שם, במערך הדיור, וגם התקדמתי להיות מרצה לאומנות שם. ואם יש דבר באומנות שמעניין אותי, זה בדיוק על להיכנס לנפש של האמן ולפסיכולוגיה שלו,
למשל, לפני כמה שנים, סתם אחד החברים, פתאום ראיתי שהוא מצייר יפה, ואמרתי לו, וואו, מדהים, מה זה, תראה לי עוד. ואז הוא פתאום מכניס אותי לחדר עם מלא ציורים שלו, ציורי שמן ענקיים כאלה, וממש סקרן אותי לראות את זה, והוא לא למד אומנות. הוא בן של אמן מאוד מפורסם, של עמוס קרמר, אם אתם מכירים. אז הוא רק, לא, הוא קוראים לו עמוס, הוא הבן של מיכאל קרמר. אז בעצם הוא לא למד אומנות, הוא לא יודע מה להגיד על האומנות שהוא יצר. הוא פשוט יצר אותה, וזה יפה. אז אמרתי לו, בוא, אני אעשה לך תערוכה. אז יש עוצרים שהם רק אומרים, בוא תשלח לי מיילים של הדימויים ואני כבר אחליט מה אני אתלה, אבל איתו ממש נכנסתי לפסיכולוגיה שלו, ממש רציתי להבין מי הוא ומה הוא ואיך זה מתבטא ויזואלית באומנות שלו, וממש שלחתי אותו למשימות כאלה, לשיעורי בית, ממש חקרתי את מה שעניין אותי, גם בחינם לגמרי עשיתי את זה, ואז באמת, אם עשית דמיון מודרך למשל, אז פתאום ראיתי שיש לו איזה שני סגנונות. פתאום משהו השתנה בציור שלו, והוא לא ידע להסביר לי מה קרה פה. ואמרתי לו, בטוח קרה פה משהו, אין מצב שלא. אמרתי לו, בוא תסדר לי עכשיו בצורה כרונולוגית את כל הציורים שלך לאורך כל השנים, ואז באמת התחלתי לעקוב שהנה, הכתם הזה פתאום מקבל צורה שם, הקו הזה מתפתח לככה, וראיתי איזה משהו מאחד שהוא לאו דווקא יודע להסביר אותו. וגם הרבה פגישות היו לי איתו, ואז תוך כדי שאנחנו נוסעים באוטו, פתאום חוזר אליו. פתאום הוא חזר לרגע הזה שפתאום המציאות שלו, הוויז'ואל שלו השתנה. איזו סיטואציה חברתית מסוימת, הוא קיבל איזו חרדה חברתית, שפתאום שינתה לו את הוויזואליה. ואז זה בעצם התבטא גם מן הסתם בשפה האומנותית שלו. והוא אפילו לא ידע כל כך לחזור לאותו אירוע, שזה מה שהביא את זה. אז גם עשיתי לו דמיון מודרך כזה, פתאום ראיתי שהוא עכשיו במוכנות לשתף. עצרתי את האוטו, הושבתי אותו, עשיתי לו דמיון מודרך, ובאיזה סקצ'בוק כזה, ככה הוא באקסטאזה צייר, סתם קשקוש, בלי לדעת מה זה. והתחלתי להסתכל, לבחון. אז פתאום אני רואה מוטיבים חוזרים. אתה שמת לב שהצורה הזאת חוזרת גם בציורים שלך, וממש התחלתי לחקור את זה ויזואלית, ואז בעזרת זה גם עשיתי את התלייה של התערוכה. ושם גיליתי בעצם שממש זה הייעוד שלי, ומשהו, עשיתי את זה בחינם, לא עבורי, עבור מישהו אחר, עבור שם של מישהו אחר, אבל עדיין, להבין נפש של האמן, מה באמת בצורה אותנטית גורם לו לעשות את מה שהוא עושה, גם אם זה לאו דווקא מוסבר, זה תמיד עניין אותי. זהו, אז בעצם, טוב, נדבר קצת תערוכה, יש הרבה מה לחפור על נפש ואומנות. אוקיי, זה ציור שציירתי השנה, הוא בתהליך עדיין. זה ציור שנולד מחברה שביקרה אותי, היא גרה בירושלים, והיא באה לבקר בפתח תקווה, אני גר בפתח תקווה, וסתם טיילנו ופתאום נחשפנו לאיזה אירוע סוריאליסטי כזה, שאנחנו בשדה, פתאום אנחנו רואים צבא זר בכלל, עושה אימון או לא אימון, לא יודע מה זה היה, וזה הרגיש לי כמו איזה עולם כזה, שכאילו יש לנו את העולם שלנו ויש עוד עולם מקביל תחתי כזה שקורה ומתנהל. אז סוג של ציירתי את השד הזה, את העיר למעלה, את התהום הזאת, את השד. גם באותה סיטואציה ראיתי איזו אישה, איזו הומלסית. בקיצור, הרגשתי את הפחד. אם אני מזקק את זה למילה אחת, הרגשתי פחד, סוריאליזם, חוסר היגיון. נקסט. תודה. זה ציור שציירתי לפני 12 שנים בערך, ציור שמן של בעצם למען כביסה. זאת הייתה תקופה ששם התחלתי לגלות באמת שאני אוהב את הציור מהמקום הרגשי. אני בכלל סטודנט לצילום, ואני אמור לחשוב עכשיו על קורסים ואיך אני מסביר על עבודות שאני עושה בצילום, ואני תוך כדי הבריחה שלי מהמציאות זה דווקא לצייר. הרבה פעמים המטלות שלנו הביתיות נורא מאיימות עלינו וממש יושבות לנו בבטן, למשל לקפל את הבגדים, אז זה ממש היה נראה לי כמו משהו מפחיד. אז התחלתי לפרק את זה, אז זאת הייתה סוג של התחלה של המעבר בין ריאליזם לאבסטרקט.
אז אם כשהייתי סטודנט הייתי מצייר הרבה ריאליזם, אז הייתי מצייר מהראש, הייתי חושב תוצאה, איך להגיע לתוצאה, ועושה את השלבים בשביל להגיע לתוצאה. פתאום, על לצייר מהבטן, פתאום גיליתי, בתקופה שהגרתי במצפה רמון, פתאום סתם איזה קשקוש כזה, פתאום גיליתי שהציור נובע מהבטן ולא מהראש, והרגשתי שאני חי ברגע הזה. והאנרגיה הזאת בא לי לשמר אותה. אולי הציור לא יצא הכי מרשים, אבל את האנרגיה הזאת הרגיש לי שבשביל זה אני חי באיזשהו מקום, ופתאום משם אני פועל. פתאום, אם אז כל הזמן חשבתי קונספט ונראות ואסתטיקה, פתאום הרגש הוא שמכתיב לי את היצירה עד היום בעצם. אז אלה סנוניות כאלה, התחלות של משיכות, של פירוקים. זאת יצירה שהצגתי בתערוכה שעצרתי בירושלים. זה אירוע גדול, חינמי כזה, עם מלא אמנים ומופעים. זאת התמונה המרכזית, הציור המרכזי. איזה מין לוחם פנימי כזה, שכל הכאוס הזה נובע מתוך הלב שלו. גם משהו במנח הגוף שלו ובהבעה מאוד מכונס, מאוד בתוך עצמו. ושבעצם כל העולם המטורף והרגש יוצא החוצה. אז זה בעצם סוג של אני, סוג של פורטרט עצמי. זה הציור האחרון שלי, ציירתי אותו לפני שבוע וחצי במסיבה, בצפון. 12 שעות רצופות של ציור, טכניקה מעורבת. בסופו של דבר אני מצייר הרבה דמויות, לפעמים זה דמויות נשיות, לפעמים זכריות, לפעמים צעירות, לפעמים מבוגרות. לא משנה מה הדמות, גם אם היא לא דומה לי באיזשהו מקום, זה פורטרט עצמי, כי זה נובע מתוך העולם שלי, האישי. זה קורה בתוך מסיבה, כשהכל... הציור הזה 80 על 120, זה בערך רוב הציורים שלי הם כאלה, אם לא אז יותר. אני מאוד אוהב לצייר בגדול. גם הפורמט הגדול הוא נותן יותר מקום לשתול כל מיני דיטלס קטנים, יש יותר שטח לעשות את זה. אז אני מאוד אוהב את הראייה הזאת של המקרו והמיקרו, כמו החיים עצמם, שאנחנו בהסתכלות אחת, אנחנו אף פעם לא יכולים לתפוס גם את המיקרו וגם את המקרו. תלוי במה אנחנו מתמקדים. כן? זה ציור שציירתי במטולה, כשגרתי במטולה והצגתי אותו בתערוכה במטולה, זה גם סוג של פורטרט עצמי. כאן זה לא במסיבה, כאן אני מצייר בחורשה, במטולה. בעצם אני מצייר מדם ליבי, בעצם יש כאן דם שיוצא מהחזה ואני מצייר עם הדם, וגם כל הזמן הכאוס והרעש סביבי. זה לא משנה אם מה שגורם לי ליצור נגיד במסיבה זה הקצב, זה המוזיקה. ה-BPM, אז הוא גורם לך לייצר יותר ממה שאתה היית מייצר. אז זה הכיף של המסיבה, זה המוזיקה עושה. אבל יש גם את הרעש הפנימי, שאם זה בגלריה או בבית, אז הוא זה שמוציא אותך לעבודה והוא רועש לא פחות מהמסיבה. והרבה פעמים זה לא כזה שונה בנראות. ציור שציירתי עכשיו מאיזה זעקה של הלב בתוך הבית או בכיף של מסיבה. זה ציור גם שציירתי לאחרונה באחת המסיבות, הוא די מתכתב עם הציור הקודם של הבכי הזה. מין איזה ניכור עירוני כזה, איזה משהו בקופסתיות הזאת של העיר מאוד מכניס פנימה ובא לך להשתחרר מהשלשלאות, סוג של דבר כזה. תודה רבה. זה ציור שציירתי בנובה ב-2022, זה 16 שעות של ציור רצופות, מהלילה עד הצהריים. זה ציור שהוא התחיל בלילה והוא נראה אחרת לגמרי, הוא השתנה תוך כדי, גם צבעונית וגם במה שרואים, המון שכבות, מלא שכבות, הוא המשיך האמת גם חודשים אחר כך. כאן אני מתקשר עם מישהי, אני מרגיש שלאומנות, מה זה הנפש הזה? זה לא רק כאב, אני מרגיש שהאומנות לפעמים היא כלי לזמן איתו, לבקש איתו, לפרוק איתו. אז כאן אני בעצם מדבר עם מישהי שאז סוג של הייתי איתה בקשר רומנטי, היא במקסיקו ואני בארץ, ואנחנו חודש מדברים בווידאו, אז בעצם עדיין לא פגשתי אותה, אבל אני כאילו
מצייר אותה. זה לאו דווקא רומנטי, זה לאו דווקא כיף, לפעמים זה גם מפחיד. למה אתה מצייר אתיופי? אתה רואה אתיופי, אוקיי. אני רואה בכמה ציורים שלך אתיופי. מעניין. אני כן מצייר שבטי, אני כן הרבה פעמים מצייר את הדמויות שבטיות כאלה, שורשיות, חוזרות לפעם. היה לך משהו רומן, קשר? לא, אין קשר לאתיופיה, אבל מעניין. אני חושב שהכל קשור, זה לא סתם נאמר כנראה. תודה. זה ציור שציירתי לפני 3 שנים. גם דמות של מישהי, שאני גם לאו דווקא יודע מי זאת, זה סוג של הרבה מישהי, שבעצם היא יוצאת כברידים מתוך הלב של הדמות הזאת. שילבתי כאן גם את הדם שלי, במקרה נחתכתי במטבח, אז אמרתי לשלב את זה, זה משתלב לי רעיונית. גם הציורים האלו, נורא קשה לראות את זה במצגת, אבל באמת לחוות אותם במציאות אפשר להיכנס פנימה ולמצוא עוד מלא פרצופים ועולמות בפנים. אז זה גם מבטא איזה כאב בתוך העיר, כן? זה ציור שאיכשהו מתכתב לי קצת בדיעבד עם נערה עם עגיל פנינה, משהו, או הנערה האפגנית, משהו במבט הזה, בתוך הכאוס. אני גם אוהב ללכוד מבטים. תודה. זה ציור שציירתי עם חבר. זה ציור שהוא צייר את החלק הזה, אני את כל השאר. יש כאן מערבולת. בעצם זה ציור שמדבר על נרקיסיזם. נורא קשה לראות בגלל המצגת, אבל יש כאן דמות, ויש כאן גם עוד דמות והשתקפות שלה. בעצם עשיתי תערוכה על נרקיסיזם לפני 4 שנים בירושלים, חקרתי את הנושא הזה. גם אנחנו בתור אמנים, אנחנו נורא קל ליפול למקום סתם, אם אני מצייר עכשיו בלייב במסיבה, אז אני מקבל עכשיו מלא מחמאות, וזה נורא מרים את האגו. אבל לזכור שבסופו של דבר המקום שאני יוצר ממנו, מאיפה התחלתי? מהכאב. אז בסופו של דבר נרקיסוס התאהב בבואה של עצמו, בהשתקפות של עצמו, ואז הוא נתקע במצב הזה. אז זאת אחת היצירות מהתערוכה. גם ציור מהזמן האחרון, גם איזו תפיסת מבט. כן? זה ציור שציירתי לפני המלחמה. לא יודע מה הביא אותי לצייר טנק לפני זה. שם ברקע. איזה חיוך. שברת שם דברים, שברת. את החיוך שלו, מרחתי את החיוך שלו. זה נראה דברים שהתנפצו. שהתנפצו. כן, זה לגמרי שבור כן, בעצם החיוך, אפשר לזייף חיוך, אני יכול, הנה, לחייך לכם, זה לא בעיה. אבל כאילו סוג של טשטשתי את החיוך הזה ולנסות להיכנס פנימה לנפש שלו. לכאוס ובלגן. זה ציור שמתכתב עם הקודם, גם איזו יחידת מבט מסוימת, ציור בתהליך האמת, כן? זה ציור גם שציירתי באיזו מסיבה, ציור מאוד, מאוד אינטנסיבי, 17 שעות רצופות של ציור. כל מסיבה גם, המוזיקה שלה משפיעה גם לציור. אם ה-BPM גבוה וחזק, אז אני פתאום סוג של ארקוד כזה לתוך הציור, וזה יגרום לי לייצר הרבה דברים. אם פתאום המוזיקה עדינה, שלווה כזאת, התנועות יהיו יותר עגולות. איך קוראים לחומרים שאתה משתמש? אני משתמש בהרבה חומרים, זו בעצם טכניקה מעורבת, כי אני משתמש בטושים, עפרונות, פחמים, אקריליק. פעם הייתי מצייר יותר צבעי שמן, אבל בגלל שהזירה שלי נהייתה מסיבות טבע, ואני צריך להעביר מלא ציוד, וזה נמרח במכוניות, אז האקריליק מתייבש יותר מהר, אז אני משתמש באקריליק. אבל כן, אני אוהב חומריות, והציורים מאוד כאלה חומריים ועם הבלטות. כמה קנו ממך כאלה? כאלה, המחירים שלי שאני מציע גבוהים, כן, ציורים קטנים כן קנו. אני ממשיך בשלי, אתה יודע, לייצר. זה ציור שגם לחדתי איזה מבט, זה ציור שציירתי במסיבה,
ומישהי באה להוריד לי את המוזה, בדיוק איך שבאתי לצייר, זרקה כל מיני מילים, ידעה איפה לגעת, וזה לא עבד לה, לא הצליח לה. כי אם היא הייתה מכירה אותי טוב, היא הייתה יודעת שכשכואב לי, אז זה הרפואה שלי. אז היא באה להרוס לי ובום, כאילו, פשוט הגוף שלי לקח אותי לקנבס לצייר, ללכוד את המבט שהיה לה, את המבט השטני הזה. דרך העולם שלי, דרך העיניים שלי כמובן. אז ציירתי אותו, וזה ציור שעזר לי באותו רגע, ואז בסופו של דבר זה הרס לה את המוזה. אוקיי, כן. זה מדהים בעיניי. תודה. זה ציור אגב, אני גם בדרך כלל מציג את הציורים שלי בתאורה ניאונית. כן, אז זה ציור שהצבעים הניאוניים מאוד נכנסים לתמונה בו. אני גם משתמש בתאורה ניאונית מתחלפת, שגורמת לאיזה אפקט מסוים שדימויים מסוימים ייחשפו ויעלמו בתוך הציור בגלל הצבעוניות. אז זה ציור כזה עם המון שכבות צבעוניות כאלה שבכל צבע של התאורה כאילו הדמות נראית קצת שונה. ניסיתי לצייר פה איזה חיוך... יש סיבה שאני רואה כל הזמן אתיופי. זה שלך, אבל כנראה שכן, כנראה שכן. הכרת איזה אתיופית לאחרונה משהו? אתה משתמש גם בחומרים כמו רשת בשביל להדביק? גם ברשתות, גם כשבלונה לספרי. אני משתמש ברדימייד לחיים עצמם. איך? הם גם אמרו שהם רואים אפריקה. מעניין. אני כן מתכתב עם כל מיני עולמות, אני כן מנסה ליצור איזה דמות שהיא לא אני, כאילו להיכנס לדמויות זה כמו בריקודים שלהם, של האפריקאים. יכול להיות. עם כל הנוצות והצבעוניות הזו. לגמרי. בטקסים שלהם. נכון. הם גם שמים מסכות. כן, זה ממש מזכיר. לגמרי, כי יש משהו מאוד מחובר לטבע ופראי. מהסיבה. משהו בשבטים, היום אנחנו כולם במסכים וזה, סוג של חיים את החיים אורגינל. גם המסיבה, כל הזה מתכתב עם הריקודים. אז פה ניסיתי לצייר בן אדם דלוק כביכול, שהוא על משהו, איזה מין חיוך משוגע כזה, גם להתבונן עליו, שהרבה פעמים גם כשאני במסיבה, גם בשמחה הכי גדולה, לזכור שאחרי זה היא צונחת למטה, אז גם בכאב הכי גדול, הכל מתאזן, אז לשים פרופורציה. זה ציור שציירתי במסיבה לא מסחרית, דווקא מסיבה חברית, קטנה, בערבה, במדבר. קראתי לציור הזה, זה ציירתי 16 שעות רצוף. קראתי לציור הזה, אילו החיים היו ספר צמרמורת. כשהייתי ילד הייתי אוהב את ספרי צמרמורת, זה ספרים כאלה שאתה... את זוכרת? שאת יכולה להכתיב את העלילה כזה, שאם אתה רוצה סיום כזה אתה הולך... כן, אם החלטה 1 עבור לדף 30, אם אתה מחליט 2 לך לדף 40. אז אני מרגיש שגם החיים שלנו הם כאלה קצת. שלפעמים מצוירים... דלתות מסתובבות. כשאתה אומר בת 16 שעות אתה עושה את זה רצוף. ותגיד, תספר לנו כזה, בא לי כזה לשאול אותך איך זה עומד, הציור עומד, זה עומד על קיר, אז יפה, אז כן, אם אני במסיבה, אז אני כן מייצר לי איזה פינה קטנה עם כיסא וכאן ציור ומיני גלריה מאולתרת כזאת. יש לי את הבית, איפה שאני גר בפתח תקווה, שכרגע זאת הגלריה שלי. הייתה לי גלריה לאומנות בשוק פתח תקווה, שאני עובד עם העירייה, עושה גרפיטים גם לעסקים. אז הם הביאו לי גלריה לאומנות כזאת שתיקח תיצור בה. ועד היום אני אומנם סגרתי את הגלריה כי זה פחות כלכלי, זה יותר התנדבות כזה, שנה ומשהו עשיתי את זה, אבל עדיין אשכרה שמרתי על חבר'ה ואיכשהו הגלריה היא נהפכה לבלי קירות, שבעצם הגלריה, גם עכשיו זה גלריה, זה בעצם נהיה חברתי, איזה מין תנועה חברתית כזאת ליצירה. אנימציה ומצוירים נותנים לך השראה? לא, אני מרגיש שדווקא... קודם כל, אגב, השראה, אמא שלי, אני חושב שהיא ההשראה הראשונה שלי, כשהייתי ילד אז היית מדברת בטלפון והיית מקשקשת כזה, אז שם פתאום התחלתי לאהוב את השרבוטים, את הסקצ'ים. גם הכביסות. כן. כן, ברגע שאני התחלתי לעשות את הכביסות, אז כן. תודה. זה גם איזה ציור, גם איזה תפיסה
קצת מבט מסוימת. זה ציור שציירתי לפני 6 שנים. הוא ציור ענק מאוד, בערך כמעט 3 מטרים על 1.5 מטר או משהו כזה. קראתי לציור הזה אילו למה שבינינו היו פנים. בעצם יש כאן זוג. זה ממש ציור תרפויטי, ממש ציור שאני בתקופה של פרידה ממישהי, מקשר ארוך. ובאמת זה היה תרפיה שלי, אני בסלון, וחודשים ממש ציירתי את הציור הזה, בכל מיני תודעות שונות גם. ובעצם בדיוק הפיל שבחדר זה בדיוק מה שיש בין הזוג הזה, בדיוק הדבר הלא מדובר הזה. יש פה עוד פרצופים, עוד תודעות חדשות הצטרפו. אז כן, אז פה הבנתי עם עצמי שכן, זה לגמרי, זה מרפא, זה מה שהנשמה שלי רוצה לעשות. זה ציור גם של איזה חיוך משוגע כזה. זה האמת ציור שמאוד כבוד בשבילי היה לצייר אותו, כי זה היה בשנה הראשונה שהתחלתי לצייר במסיבות, ופתאום די-ג'יי רייזינג דאסט, אם אתם מכירים, זה צמד די-ג'יים שגדלתי עליהם, שאשכרה אחד הדי-ג'יים הזמין אותי לאירוע שלו לצייר פשוט. הוא נחשף לאומנות שלי והוא הזמין אותי, אז בשבילי זאת הייתה מקפצה דרך, הציור הזה. זה ציור שקראתי לו מניפיסטשיה. בעצם זה סוג של מניפסט, סוג של זימון. אני מצייר כאן מישהי שאני מרגיש שאני עומד לפגוש בקרוב, ואני לא יודע לאו דווקא מי זאת. וכל פעם, בכל יום הוספתי עוד שכבה, פתאום הדמות מתחילה להתבהר, פתאום אתה מתחיל להבין מי זאת. הצגתי את הציור הזה בתערוכה של הנובה בתל אביב, במרכז הצעירים. היא נראית מאוד פצועה, ושגם יש עליה כמו תפרים כזה. לגמרי. לגמרי. זה ממש מזכיר את העבודה שלך של הפיל, שהפיל גם סוחב, ששאלת אותי מה אני חווה מהפיל ההוא, שיש מאחוריו רקע נורא פסטלי ונעים, ויש לו מבט נוגה וכואב כזה שמספר סיפור ודרך שהוא עבר, וגם האור שלו, וגם יש לו עוד דרך לעבור. אז כן, כולנו פצועים וחבולים, ובטח אם אנחנו נוגעים במקומות של נפש ורגש. זה ציור שהציל לי את החיים באיזשהו מקום. זה הציור שציירתי במיניברן, מסיבה בעצם מה-4 ל-10 עד ה-7 ל-10 ציירתי את הציור הזה. זה בעצם ממש כמה ימים לפני ה-7 ל-10, אני אמור לצייר, להמשיך לנובה. אנשים שואלים אותי, מה אתה מצייר פה? 3 ימים לפני. וראיתם, אני בדרך כלל מצייר דמויות אנושיות בכלל. פתאום אני מצייר משהו שונה לגמרי, יונת שלום, שדג מנסה לטרוף אותה. הדבר היחיד שהוספתי אחרי ה-7 ל-10, זה את הדגל ישראל ואת הדם שיוצא מהדמות הזאת, אבל כן, את הכל לגמרי, את כל הסצנה הזאת ציירתי לפני ה-7 ל-10. אז היונה מתה בסוף? אני לא יודע, זו שאלה. אתה לא מסתכלים על זה. אבל אנשים שואלים אותי, מה אתה מצייר? ואני אומר להם מלחמה. ממש אינטואיטיבית. עכשיו, באמת, משהו באזור הזה של המסיבה, הוא טעון נורא רגשי. הרבה אנשים מגיעים לברוח מהמציאות של עצמם לתוך מסיבה. אני בא לצייר, אז אני בא לאסקפיזם שלי, ויש מלא תודעות ביחד עם מוזיקה, אז בעצם זה כבר לא שלי. היצירה, אני מרגיש שזה כבר אין יעקב, אני צינור ליצירה, ובעצם מה שקורה, וגם אלוהים, הוא גם חלק מזה. אתה עושה בדרך כלל מדיטציה, או מנסה להתחבר לאווירה לפני שאתה מצייר, או שאתה קודם כל שם את היד ומה שיוצא יוצא? אם אני מצייר בבית, אז... לא, במסיבות. זהו, אז במסיבות אתה מתרגש, תרצה או לא תרצה, כי אתה מכין את הציוד, זה מסע, עד שאתה מגיע, אז אתה כבר מתרגש, בא לך כבר לצייר. בבית יש יותר מעצורים ועניינים. אבל במסיבה יש לך רגעים שאתה מנסה לקלוט את הווייב, מנסה להתחבר? חד משמעית. אז איך עושים שבבית לא יהיו אותם מעצורים עלולה, ולקחת את הנייר עם את הקנבס ולצייר? שאלת השאלות. זה בעיה שלי. שאלת השאלות. שאני בבית.
לדעתי בבית אין לך למי להתייחס, תמיד שיש בן אדם אחר, אז הרי יותר קל לי להגדיר את עצמי ביחס אליו. שאני לבד והמחשבות מתרוצצות לי, אני לא בכך יודע מה מחשבה אותנטית שלי ומה ברח הצידה. לגמרי. ועד יש איזה רגע שאת צריכה להבין מה המחשבה האותנטית בכל כל הברדק. זה ציור בלי יותר מדי משמעות, גם מאחת המסיבות האחרונות, שני ציורים. מעניין, כאילו, דקטי. נראה לי קרוב לאיזה משהו, זה לא ריאליסטי, פתאום אתה רואה משהו ברור כזה. כן, לגמרי. אתה רואה שאלה משמעות, זה כאילו פתאום, מי שרואה את זה מהצד, את כל הציורים, ואז רואה את זה, מישהו דומה. היה כאן משהו אחר. זה זוגות? כן, ניסיתי ליצור איזה זוג, שהם כאילו חווים את אותו דבר. הם מאוד שונים, הוא גבר והיא אישה, אבל הם חווים אולי את אותו כאב, חולקים. זה פורטרט עצמי פר אקסלנס, ממש ניסיתי לצייר את עצמי. זה גם חלק ממסיבה. כן, את חושבת שזה מסיבה. כן. אגב, באמת כשאני מצייר במסיבה, לא משנה מה קורה סביבי, אם המוזיקה אני נהנה ממנה, אדרבה, אז בכלל אני צולל. אבל גם אם המוזיקה לא לטעמי, גם אם הקהל לא לטעמי, לא משנה מה קורה סביבי, יש לי את השכבת הגנה שלי, את העולם שלי, את האסקפיזם שלי, שבאמת דרכו אני בורח, וגם בתור ילד, גם במקום להפריע בכיתה, אז המורה הייתה מושיבה אותי לצייר, וזה היה מרגיע אותי, ועד היום זה אחד הכלים. אבל אין איזושהי השפעה של מה שקורה במסיבה בציורים שלך? חד משמעית. יש גם מסיבות שיותר כלכלי לי להגיע אליהן, יש מסיבות שפחות, אבל עדיין זה משהו שאני לא אקבל אותו בגלריה או בבית, את הדבר הזה. לא סתם אני הולך וקורא את הגב שלי לעשות את זה, כן. כי זה באמת, עזבי את האגו שמתנפח מהמחמאות ואתה כאילו במרכז העניינים. באמת אתה מקבל מזה משהו, אתה גם פורק וגם מקבל, וגם בטח את יודעת בפרויקטים של אומנות. זה מוזיקה טכנו בדרך כלל? אני לא מתחבר לטכנו האמת. אני יותר מעולם הטרנס עם מקטלגים, אבל יש גם עוד המון ג'אנרים בפנים. אבל איפה אתה נמצא במסיבה? אתה בצד, אתה במרכז? לפעמים, תלוי בהפקה, תלוי בקונספט, לפעמים שמים אותי על הבמה עם הדי-ג'יי, שכל העיניים עליי, לפעמים אני עושה איזו עמדה כזאת בצד, איזה... שצריכים לבוא במיוחד בשביל לראות את זה? כן, וזה חלק מהחוויה, עכשיו בן אדם למשל שחווה, לא יודע, עכשיו בטריפ למשל, חווה ויזואלים, אז ממש זה מרתק לפעמים לשמוע אותם. שהם מספרים לי מה הם חווים, שאני לא יכול לראות את מה שהם חווים. זה כבר הפרשנות שלהם. אבל בעצם אתה כל הזמן זז עם ה... כל הזמן זז? כל הזמן זז, רואים את זה. אני כל הזמן זז, לפעמים אני מביא כיסא, ומנסה להזכיר לעצמי, נכון? לגב, לרחם על הגב. מוזיקה נותנת לך השראה. חד משמעית. מוזיקה יכולה להקים אותי מהכיסא עכשיו, בצורה בלתי רצונית ולרצות לצייר. אני מאוד אוהב לרקוד. פעם הייתי רוקד במסיבות, אחרי זה הייתי עושה ג'אגלינג, ואז גיליתי את החיבור הזה שתמיד אהבתי לצייר, אבל החיבור של ציור בתוך מסיבה... איזה סוגים? זה משהו שהוא מקובל ציור בתוך מסיבה? כי אני פעם ראשונה שומע את זה. בשנים האחרונות זה מתחיל לתפוס, כן? זה מתחיל להיות. איזה סוגי מוזיקה? הכל, אני גם הופעתי במסיבות טבע, גם במועדונים, גם בחלי תרבות, תלוי. כן. מעניין שאתה עובר מסע, שאתה סוג של יוצר לעצמך את התנאים כדי לברוח בתוך התנאים האלה. חד משמעית. בתוך הציור. חד משמעית. יותר מזה, אני גם, חשוב לי נורא הסדר, שממש הצבעים יהיו חיילים, שכל המניפה, כל הפלטה תהיה פרוסה, ושיהיה לי מסודר. זאת אומרת, לעשות, שיהיה לי סדר, ואז בתוך הסדר לבלגן אותו, בסדר בבלגן, בדיוק. גם כמה שזה מבולגן, עדיין חשוב לי לעגן את הציור באיזה היגיון מסוים, מבחינת העין. זה ציור שציירתי עבור עטיפה לשיר של מלאבס, מוזיקאי מפתח תקווה, חבר, שהוא כבר שנים, הוא עכשיו בדרך לאלבום הרביעי שלו, אז בעצם אני מצייר לו את העטיפות לשירים החדשים של האלבום החדש. זה הציור הראשון שציירתי אחרי השביעי לעשירי.
היה לי איזה מעצור, אחרי השביעי לעשירי כמו כולנו חווינו עם זה דברים, איבדתי גם חבר קרוב, אז לקח לי איזה חצי שנה רק לגשת בחזרה לקנבס, וזה הציור הראשון שציירתי, ציור מוזמן בעצם. הנושא של השיר מלחמה ועוסק בשביעי לעשירי. אגב, גם יצא לזה קליפ שאני משתתף בו, ותהליך הציור של הקליפ הזה מופיע, ויש עוד שיר חדש גם שיצא, שאני גם ציירתי לו את העטיפה וגם כתבתי את התסריט לקליפ, אז אם תרצו תעקבו, תחפשו מלאבס איירון, אמן מוזיקאי מאוד מצליח. אז כן, אז יש פה חייל שנשען על טנק, מעשן סיגריה, ויש פה אווירה מלחמתית. בעצם הוא סוג של עושה הפסקת אש בתוך סיטואציה כאוטית, לא הגיונית. זה הטנק, יש פה את הנהג, יוצאים פרחים מהקנה, כמו זה מתכתב עם ילדי שנות ה-60. פרחים בקנה. כן, פרחים בקנה, בדיוק, אז כאילו איזו סיטואציה יעני של שלום כזאת, אבל בתוך סיטואציה מורכבת של מלחמה, ויש פה מחבלים, ויש פה חדירה של מחבלים וגדר, ואם תיכנסו פנימה תגלו כל מיני קטיושות ופצצות וכוונות, אבל באמת זה צריך לראות את הציור עצמו. אני מסתכל תמיד על זה ועל הציור הצבעים במרכז. שם. זה חד משמעית יותר טוב. לגמרי. מאשר פה. לגמרי. זה ציור שגם מישהי שניסתה להחשיך אותי, הרבה פעמים, מה זה מישהי? אני סתם משליך עכשיו שהיא עשתה לי ככה ובחרו לי שתו לי, אבל בסופו של דבר זה השלדים שלך. אם אתה עכשיו לוחם אור למשל, אתה מגדיר את עצמך כאיש טוב, אז אתה אמור גם להתמודד עם הרע, להסתכל לו בעיניים, גם עם הרע של עצמך. היא ערפדית? כן, אז היא האמת רפטליאנית. מה זה רפטליאנית? יש כל מיני תיאוריות קונספירציה כאלו של אנשי לטאה ועולם ודיפ סטייט וזה. אני כל דבר גם בספק אליו וגם מאמין לו. אז ניסיתי סוג של לצייר שד, אז אם אני עכשיו רוצה לעשות סימבוליקה לשד ולצייר אותו איך שמציירים שד כביכול, אז אני לקחתי את הנראות הזאת מהעולם הזה, אשת לטאה כזאת. וגם בתוך עולם כאוטי כזה, וציירתי פה פוליטיקה, ויש אנשים שאומרים שזה דומה לביבי או לאהוד ברק, אבל כן ניסיתי לחפש איזה משהו, זה לאו דווקא הם, אבל כן איזה שדוניות כזאת. אז ממש היה לי קשה להתמודד עם הציור הזה כשהוא נמצא אצלי בסלון, ממש כמה ימים אחרי המסיבה, הרבה פעמים זה באמת קורה לי, שהציורים כל כך טעונים, שלוקח לי כמה ימים שנייה להירגע, ואני לא יכול להסתכל עליהם איזה כמה ימים, מרוב שהם טעונים, ומחזירים לי כאילו את החוויה. גם מריחה של איזה חיוך משוגע, זה בהתחלה כשהתחלתי לצייר במסיבות, יש פה פחות מורכבות מבחינת טכניקה, אבל זה גם התחלה כלשהי של למצוא איזה פרצוף בתוך כאוס. זה ציור שהוא הכי אינטואיטיבי שבעולם, זה ציור שעשיתי איזה גיג, הזמינו אותי מכללת דוד ילין בירושלים, במכללה לחינוך, שאני אעשה להם איזה קטע, שבירת שגרה כזאת, אז באתי בתור צייר עם קנבס וכאן, וקוף. והרבה אומרים לי קוף, חלק נמר או אריה, אז פשוט התפרצתי לכיתות ושאלתי אנשים, תנו לי רעיונות, מילים שקשורות לירושלים, ואני מצייר אותן על המקום, כאילו. אז זה בעצם, זה לא אני, זה התודעה הכללית, זה הנפש הכללית. אז זרקו לי כל מיני מילים, ואז יצא איזה מישמש כזה של ירושלים, כביכול. ויש שם ערבים, יהודים, כל מיני אנשים מכל מיני סגנונות, ויצא המישמש הזה. זה ציור שנורא מזכיר את הקלוז-אפ שלך לעיניים של הפיל. אז זה גם סוג של מה שניסיתי לעשות פה, גם קלוז-אפ לאיזו דמות, אולי אתיופית אולי. לא מאמין לו. כן, אז גם כזה להתמקד בכאב. זה ציור לעטיפה אחרת, גם למלאבס. זה שיר שיצא עכשיו האמת. זה לא מגרין דיי? לא, אני אחקור, אבל מעניין, אני אוהב רפרנטים. בעצם השיר נקרא Bloody Hand, זה גם שיר שמדבר על המלחמה. יד מדממת.
זאת יד מדממת, ציירתי את הציור הזה רימון שם? איך? רימון הוא מחזיק? הוא מחזיק פרחים נבולים קצת, מצד אחד יש עוצמה, הוא מחזיק בכוחות האחרונים שלו, מצד שני הוא מדמם ויש פה סצנה של מלחמה. אני מקדיש את הציור הזה לחבר שאיבדתי, איתי יוסטון נדב. הייתי אמור להיות במסיבה שלו והוא היה אמור להיות במסיבה שלי. היינו יכולים להתחלף, אבל לא הייתי רוצה להתחלף, אם אני אומר את האמת. ציירתי את הציור הזה מול 45,000 איש בפארק הירקון, במופע ההנצחה של הנובה. אז זה גם... לא סיפרת איך בסוף לא היית בנובה. איך לא הייתי בנובה? תחושת בטן. 3 ימים ציירתי במסיבה ההיא, אני כבר באזור... עייפת. כן, אני כבר באזור קריית גת, כל הציוד באוטו, זה רק לבוא לצייר, לקבל כסף וליהנות. אבל פשוט הסתובבתי הביתה, הרגיש לי לא נכון, בא לי הביתה וכן. אז גם קליפ חדש שיצא ממש בשבועות האחרונים, ממש עשיתי תסריט שלם. אני מקדיש את הקליפ הזה לאיתי, חבר. תכתוב לנו את השמות של השבוע. אני אכתוב לכם, כי באמת משהו בקליפ נותן עוד רובד ליצירה הזאת. זה ציור... הוא נורא שונה. מאוד שונה, לפני 15 שנה, בערך 14. אני גם באיזו פרידה, אז בפרידה היא מהציור ההוא. אז זאת התקופה הריאליסטית שלי יותר. גם זה כזה תרגיל קלאסי כזה, לצייר גולגולת, זה כאילו כביכול כזה תרגיל מאוד קלאסי. אבל פתאום המריחות האלה שעשיתי פה על הרצפה, זה החדש לי. גם המריחות של הרקע, וגם להוסיף פה, לא רואים את זה, אבל זה צבע ניאוני. בשבילי זה היה כאילו לצאת דווקא אתם רואים את כל הקשקושים של היום, פעם בשבילי זה היה לי מאוד קשה. לצאת מעצמי ולהתחיל לקשקש. אז זה התחלה כזאת, אז אני מרגיש שזה התחלה של הסגנון של היום. איך החלטת להוסיף את צבע ניאוני? מה גרם לך להחליט לעשות את זה? אולי כי היה לי באותו הרגע, ומשהו לקח אותי לעשות את זה, לא יודע, לא מוסבר. זה משהו לא מוסבר. זה נראה כמו בית ריק, ועכשיו הוא מעצב אותו. לגמרי, זאת התחושה שהייתה לי. גרתי עם מישהי והיא עזבה ונשארתי כאילו לבד עם המחשבות, עם עצמי, עם המטלות של הבית, כמו הכביסה. גדול. וזה בעצם האיש החושב, איך אני עכשיו מתחיל לנקות את הבית. כן. אמא שלך גאה בך על התמונה הזאת שאתה מנקה? אפשר לשאול אותה. אני תמיד גאה בבן שלי. תשובה נכונה, אני מנקה. זה ציור גם מאוד ישן, גם מהתקופה היותר ריאליסטית שלי. גם 14-13 שנה אחורה, משהו כזה. זה בעצם צילום. צילמתי מישהו בשכונת התקווה, צבאי שיצא ככה עם החולצה, רשום סוויט גרל בכלל, כנראה חולצה של הבת שלו או משהו, והוא היה נראה לי כמו קנבס אנושי, ככה הוא יצא כולו צבוע, וזה היה נראה לי מרתק. הטקסטורה, השוני שלו, כאילו הוורוד לעומת החספוס שלו, הדמות שלו לעומת כאילו הסוויט גרל לעומת השבירות של כל הרחוב התל אביבי הזה. יש שם חתול. נכון, יש חתול, אז צילמתי את הפריים הזה, ומשהו בי לקח אותי הביתה לצייר את זה. כאילו לא הספיק לי, אני בכלל צלם באותה תקופה, אבל כאילו משהו רק בפריים המצולם לא הספיק לי. רציתי להוסיף את הציור, משהו בציור שונה, הוא אחר. אוקיי, אז יכולים לצלם, לעקוב אחריי. בכלל תודה רבה למצגת על כל ההשקעה הזאת של עדינה ושהיא נותנת במה לאנשים, זה לא מובן מאליו. באמת, זה משהו שחריג בנוף, שהאמנים מפרגנים אחד לשני, זה משהו שמאוד חריג ושיראו כמוך, באמת, בטח בעולם שלנו. תודה רבה. תודה לך. שיר לסיום. שיר לסיום. אוקיי, הנה, פתחתי אינטואיטיבי. כוכבים. משקעי לילה מחליקים על דלת נעולה. חלומות קווים. מתנתקים, מאבדים אחיזה. כוכבים אינם נופלים. למרגלות הערים הלילה לא נמצא כוכבים. רוח אלוהים תרחף ותאסוף כוכב בשבילי. אז תככבו.
בגדול יש לי גם תרגיל ציור שאפשר לצאת אליו. תראה לנו ציור אחרון. אז אתם יכולים לעקוב. נכון, תעקבו. בחרתי 32 יצירות שזה הרבה מתוך באמת המון. אתה יכול לכתוב לנו? אני אכתוב לכם. עדינה תשלח בקבוצה. אתם מרתקים, תודה שהקדשתם מהזמן שלכם, שבאתם. איך? אתה מרתק. אתם? מה אני זה ממש אתם? כיף. הערב הזה זה לא אני, זה אתה אתם. מדבר ואני מדברת איתך זה מצייר. הנה, אני כבר עוקבת לך. תודה רבה. חשבת להיות מוזיקאי? כן, אפילו התקבלתי ל-BPM. מה זה BPM? בית ספר למוזיקה, אבל הלכתי ללמוד אומנות ויזואלית. ואתה מנגן על איזה כלי מסוים? אני יודע, גיטרה, אקורדים, זה באמת מקום שבשבילי יותר אישי כזה, לברוח עם עצמי לנגן, אבל... וזה נראה נורא קשור, יש אבל משהו נורא מוזיקלי בקווים. אני מרגיש מוזיקה. המסיבה באמת מקימה אותי מהכיסא להתחיל לצייר, אז זה כן מאוד, אני פועל מתוך מוזיקה, אבל לא מוזיקאי. אבל שר מאוד יפה. אמא תגיד הכל. אני לא זוכרת אם אמרת איך, אם היה איזשהו אירוע שבעקבותיו השתנה לך הציור. כן. כי סיפרת על החבר